זה בפריים, מה זה לא יפה? הוא לא צוחק. אחי, זה מתוך הפריים, אחי. אתה לא אומר את זה בפריים שלך? אני קלטתי. מה זה מגעיל? אחי, זה דוקו במיטבו. זה מה יש לך? אל תנסה לייפות את המציאות. זה מה שיש לך בפריים. עכשיו טיפה לסגור, אני לא יודע מה לעשות. כן, לא, הם עדיין לא... זה מגעיל, נו.
זה בפריים, מה זה לא יפה? כן. הוא לא צוחק. חרא. אחי, זה מתוך הפריים, אחי. אתה לא יודע את זה בפריים שלך? אני קלטתי. מה זה מגעיל? אחי, זה דוקו, זה דוקו במיטבו. זה מה, יש לך? אל תנסה לייפות את המציאות. זה מה שיש לך בפריים. אתה טיפה לסגור, או לא יודע מה לעשות. כן, לא, הם עדיין לא... איך מגיעים, לא? שלנו, דקה אחת, תנו לנו את הפריים הזה, זה לא משנה אם אתם מטר הצידה, למה צריך לבקש מכם להתחנן בפניכם בצורה כזאת? צריכים פה עוד המעלול, הם לא דגמו את זה כבר. אז פזי, הכניסתי את המוצלח. אני ביקשתי ממנו כמה פעמים, הוא מיד בא את זה פעם ראשונה. כן, הם הגיעו. אז בבקשה מכם. נכון, הגיעו, נכון? לא, אבל אתם ממש ממול. אתה לא שואל עכשיו להפסיק את המוצלח של הרעיון שלו? הגיע? אתה באוזן, מתי שלושה אני אעביר לאבא שלך עכשיו? עכשיו יגיד לי שיש שאלה. אז בואו נתחיל. כן. לא, עוד לא, יש עכשיו שאלה. Да, это не так. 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 Да, это не так.